עד 120, שיהיה לך נחת מהילדים שלך. עוד נשיקה, עוד נשיקה. את לי החסד ואת לי בית ואת שוכנת בליבי, את לי השקט איתך זה שניים ואת יושבת בקרבי. מכל הלבטים בכל השינויים אני נשאר איתך, בכל הניגונים בכל הכיוונים אני נשאר שלך, כי את מה שהלב שלי בחר אחרי כל מה שהוא עבר. את, כן את מה שהלב שלי בחר ואל חיקך תמיד חזר. קרוב אלייך לרגשותייך ואיתך זה אמיתי, אנא סלחי לי אם לא אמרתי את בחדרי אהבתי. מכל הלבטים בכל השינויים אני נשאר איתך, בכל הניגונים בכל הכיוונים אני נשאר שלך, כי את מה שהלב שלי בחר אחרי כל מה שהוא עבר. אם הייתי צריך לסכם את הסגולות ולא לפרט, כי באמת הפירוט יהיה רב, הייתי אומר את מה שאני אומר, או מה שכל יהודי אומר בימי שישי שחוזרים בבית הכנסת: אשת חיל מי ימצא ורחוק מפני כיכרה. צריך להתרגש, סליחה. פתח בלב בעלה ושאלה לא יחסר. את מיוחדת, אני יודע, וזה הסוד שמחבר, ובלעדייך, בלי מילותייך, אני נבד, אני חסר. מכל הלבטים, בכל השינויים, אני נשאר איתך, בכל הניגונים, בכל הכיוונים, אני נשאר שלך, כי את מה שהלב שלי בחר אחרי כל מה שהוא עבר. כשאמות משהו ממני, משהו ממני ימות בך, ימות בך. כשתמות משהו ממך בי, משהו ממך בי ימות איתך, ימות איתך. כי כולנו, כן כולנו
אחד מאיתנו הולך מעימנו משהו הוריי ומשחק קצת עם ניב ולה ומשהו נשאר איתו תצליחו ותלכו בדרך הנכונה. הדרך הנכונה שהיא דרך האמצע מכל הבחינות, ושהחינוך שאבא ואמא נתנו לכם, שיבוא לביטוי במעשים שלכם, ואפילו בחשיבה שלכם, ובסדרי עדיפויות שלכם. איך להרגיע, איך להרגיע את טוב, מה אפשר להגיד? אנחנו נמצאים על גג העולם, בעברי הרקז, נוף מרהיב, כל המשפחה ביחד ברוך השם, ואנחנו נהנים בכל דקה, וזה ספרינג. כי כולנו נדע להתחיל, כן כולנו נדע להתחיל מחדש, כולנו רקמה אנושית אחת חיה, ואם אחד מאיתנו הולך מעימנו משהו מת בנו ומשהו נשאר איתו משהו מת בנו ומשהו נשאר איתו. בלבך עיגולים של שמחה ואור גנוז בנשמת עמך עמוק בלב באמצע סטוקמן בטאלין, באסטוניה, עוסק ביומנות. אתם רואים? אבא, מה אתה עושה? תסתכלו על אבא. אבא, איך אתה נהנה ללכת עם אמא לשופינג? אני מאוד אוהב שופינג, תמיד אהבתי שופינג. אבא, אני חושב שאתה מאוד נהנה לשופינג. היום נהניתי מהשופינג כי לא שכחתי לקחת איתי את הספר שלי. אבל אתמול זה היה סבל נוראי. את השמש ונוגעים באור שיורדים אהבה סביר, אתם משתגעים. שזוכרים את השמש
אני רוצה להוסיף לכם, על מנת להמחיש לכם את זה, מה שאמר בן דודי זאב. אני עברתי לפני שנה ומשהו, עברתי ניתוח לב פתוח, דווקא אצלו. מה שאני רוצה לספר לכם זה אפיזודה קטנה. הבן שלי חן צלצל לי בערך כחצי שעה או שעה לפני הניתוח, הוא צלצל לי מברזיל. הוא אומר לי ככה, אבא תשמע, אני עכשיו שלחתי פקס וקיבלתי לרבי מלובביץ' וקיבלתי חזרה תשובה מהרבי מלובביץ' ושם נאמר ככה, תגיד בבקשה לזאב, זה בן דודי, שהוא רק ישגיח עליך מבחינה מקצועית, מבחינה רוחנית, יש לך את ברכת הרבי מלובביץ'. וככה נכנסתי לניתוח המשיח עכשיו. ואני רוצה לומר לכם שזה די חיזק אותי עם ברכתו. עודד אותו. והיא שעמדה לאבותינו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עומד עלינו לכלותנו, עומד עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו מידם, והקדוש ברוך הוא יצילנו, יצילנו מידם. הנה אבא! אבא, מה זה? סוכות היום! בשנה שעברה, כשהייתי בניו יורק, ראיתי את החבר'ה בחב"ד, עומדים ברחוב ושואלים כל אדם שעובר, Are you Jewish? If you're Jewish, please come shake their love. Now, are you Jewish? והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עומד עלינו לכלותנו, עומד עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו מידם, והקדוש ברוך הוא יצילנו, יצילנו מידם, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו, הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. מעניינים. אבא, מדברים איתך. לאן אתה הולך? אבא נגן לי שיר, נגן לי שיר יפה, היום עצוב בחוץ היום. אבא אולי תשאיר לי, תשאיר לי שיר מתוק, היום רטוב, היום גשור. אולי תהיה שמח כבר היום, אולי תחייך אליי פתאום, אולי תהיה כבר מאושר לי, אולי תהיה, פשוט תהיה.
פשוט תהיה. אבא נגן לי שיר. יום שישי, ערב פרשת יתרו, פרשה, אחת משתי הפרשות שאנחנו קוראים לציבור את 10 הדיברות. חשוב מאוד. מוזיקת הרקע איננה קשורה כלל וכלל למה שאני אומר ברגע זה. אם אתה במאי טוב, עליך לתכנן את כל הפרטים, כולל המוזיקה, כולל הליהוק, כולל הקיוק, הכל צריך להיות מתוכנן. מי שמביט מאחור לא יודע מי אני. מי שמביט מאחור ברשותך, אני צריך להמשיך לקרוא את פרשת השבוע. אבא, למה אתה מעשן? מפלגת העבודה. מפלגה שורשית מאוד. אינטרדיסציפלינרית מאוד.